החלבונים וחלבוני החלב. החלבון, או בשמו הלועזי פרוטאין, מקורו ביוונית ומשמעו ראשוני, ראשוני במעלה, לכן הוא חיוני, כלומר היות והוא חיוני לנו. החלבונים אינם תרכובות אורגניות הבנויות משרשראות מקופלות של חומצות אמינו, הקשורות ביניהם בעצם בקשר פפטידי. ישנם מקורות רבים לחלבונים בעלי ערך ביולוגי גבוה, כגון ביצים, בשר, בעיקר בשר בקר, עופות, גבינות, מוצרי חלב ודגים. החלבונים מתחלקים לשני פרקציות עיקריות, הפרקציה של הקזאינים שמהווים כ-80% מהחלבונים, ופרקציית מי הגבינה, הווי, שמהווים כ-20% מהחלבונים. פרקציית חלבוני מי הגבינה הינה הטרוגנית יותר מזו של הקזאינים, שכוללת בתוכה את הבטא לקטואלבומין, אלפא לקטואלבומין, סרום אלבומין, אימונוגלובולינים, פרוטזות, לקטופרין וטרנספרין. לכל אחד מהחלבונים הנ"ל ישנם תכונות ייחודיות להם. בעצם לחלבוני מי הגבינה תכולה גבוהה ביותר של חומצות אמינו, מסועפות שרשרת כגון אלה ש... BCAA, כגון לאוצין, איזולאוצין ובלין, שהן מספקות אנרגיה זמינה לשריר בזמן מאמץ, וזה עובדה משמעותית רבה עבור ספורטאים, גם מקצוענים וגם חובבנים. חלבוני חלב ספציפיים, תועלות פיזיולוגיות ביניהם, הגברת ספיגת הסידן, הורדת לחץ דם, הפחתת סיכון לסרטן והגנה מפני עששת השיניים. הערך הביולוגי של חלבון החלב הינו 91%. קזאינים זה בעצם ערכם הביולוגי 77, חלבוני מי הגבינה הינו 104 למעשה, כלומר ערך ביולוגי מאוד מאוד גבוה. חלבוני מי הגבינה, הווי, בעצם מכילים כ-60% חומצות אמינו הכרחיות, ולכן הערך הביולוגי שלהם הוא גבוה ביותר מבין חלבוני המזון, לרבות חלבון הביצה שציון החיים שלו גבוה, לפחות במקום השני.